תראו, אני האמת שמסתובב בימים האחרונים פה, וכל מקום שואלים אותי שאלות, מה יהיה, מה עסקה, לא עסקה, כן עסקה, ואני קורא אתמול את אדון הנשיא הרצוג, אומר, כל העם רוצה עסקה. אני שואל את עצמי, מאיפה הוא יודע? מאיפה הוא יודע איזה עסקה? זאת אומרת, אנחנו לא יודעים שיש עסקה עכשיו. אני באמת ובתמים אומר שלנשיא יש מקורות הרבה יותר טובים משלי, ועדיין אני אומר שהוא לא יודע מה עסקה. כי אף אחד לא יודע מה עסקה. אף אחד לא יודע מה עסקה, יש קווים לעסקה. והיום אני שומע את ההוא, את ההוא, איך קוראים לו? אה, נו. ההוא שם שיושב בבתי הקפה ברמת אביב, נו, נו, האיש הזה עם המקיאטו שהוא היה יושב שם ב... נו, ב הוא יושב שם ב בבתי הקפה ברמת אביב, הייתי בבוקר שם. נו, אה, לפיד, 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 הוא מרח לי השם של האיש הזה. אז, אז אני שומע את לפיד אומר, אם אני נכנס, אם אני נכנס, לחדר, ואני יושב עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, אם אני נכנס לחדר ויושב עם בנימין נתניהו, אני תוך דקה סוגר איתו אה, הסכמה על העסקה. ואני שואל, אבל איזה עסקה? איזה עסקה? על מה אתם מדברים בכלל? על מה? היום, אתה יודע על עסקה או שאתה אומר... אני אתן לך רשת ביטחון על בן גביר וסמוטריץ', שהם גם כן אומרים, אנחנו לא נסכים לעסקה. אני שואל, אבל איזה עסקה? מה העסקה? ואני, אה, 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 ואני בצורה הכי ברורה רוצה להבהיר מה אני יודע על העסקה. ראשית, אני יודע שקרה משהו בארצות הברית, ופתאום הקשב בארצות הברית השתנה. עד לפני שבוע, עשרה ימים, עד לדיבייט, היה שם נשיא שכולם רוממו אותו, כולם העלו אותו, כולם דיברו איתו, כולם אמרו שהוא הכי טוב בעולם, ופתאום כולם גילו את הגילנות, את הבעיית גיל שלו. ואת הבעיה הזו, פתאום הם מבינים שהכי טוב להלבין דרך בנימין נתניהו, עד לפני שבוע נתניהו היה מוקצה מחמת מראשם, אבל עכשיו אנחנו יכולים להלבין, עובדה, הוא מדבר עם נתניהו, אז, אז קודם כל אה, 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 אנחנו נמצאים באירוע שבו אה, ארצות הברית היא כמעט בורחת לחמאס. פתאום האמצעי לחץ הגדול של החמאס על ישראל כפי שהם ניתחו אותו לא הופך להיות שחקן מרכזי והוא לא כבר לוחץ על ישראל וכבר אין את השיחות הצעקניות וכבר אין לנו כאן את בלינקן הזועם ואין לנו כאן את סאליבן הכועס יש לנו כאן פתאום אנשים שמחפשים את קיומם הפוליטי והם מבינים שבוא נגיד לא כדאי איך אמרו אה, ב במגילת אסתר, אה, אם אה, אתה התחלת עם היהודים, זה לא בטוח שאתה תגמור בטוב. יש לי תחושה מיסטית בעניין הזה, של אלה שפגעו בנו בחצי שנה האחרונה, הם עזרו לנו לעזור לעצמם. הם לא עזרו לנו כדי לעזור לנו. אני לא קונה את העזרה האמריקאית, שהיא נועדה לעזור אך ורק לישראל. היא נועדה קודם כל לעזור לבלינקן. לביידן, לאובמה, לקמפיין בחירות שלהם, ורק משם הם באו לעזור לנו. וכשהם עזרו לנו, בלי לעזור לנו, הם פגעו בנו. אז זה קודם כל אירוע שהחמאס פתאום מתחיל להבין אותו. דבר שני, הטנקים של צה״ל, למרות כל הדברים, ועכשיו כשהמחנה הממלכתי מחוץ לממשלה, אז המחנה הממלכתי כבר... פתאום הוא לא עוצר, פתאום אין לנו ניירות שמודלפים על ידי גדי אייזנקוט, ופתאום אין לנו את הפנים הזוהמות והמילים החלולות של בני גנץ, ויש לו מסיבת עיתונאים בשבע, ויש לו מסיבת עיתונאים בשמונה, והנה הוא נוסע לאמריקה. היום אנחנו מבינים כמה כשלים הביאה אה, המערכת הפוליטית אה, בחיבור הזה עם המחנה הממלכתי למלחמה. אפילו אומר את זה אייזנקוט ברעיון שלו לישראל היום, שבוע שעבר, שהמלחמה לא התנהלה כראוי, ופתאום הוא קורא לפיטוריו של אה, הרמטכ"ל הרצי הלוי ושל פיטוריו של אה, אה, ראש השב"כ אה, אה, רונן בר, פתאום הוא קורא לזה. אז אנחנו רואים עוד איזה נדבך במרכיב הזה, הטנקים של צה"ל לוחצים, וכבר אי אפשר להגיד לנו, מי שייכנס לרפיח, איך אומרים? מיליון ימותו, לא תעשו. עכשיו אנחנו באירוע אחר. עכשיו אנחנו צריכים לקבוע את הכללים. ישראל רוצה את החטופים. זה הדבר הבסיסי. ישראל לא תיפול עכשיו, לא לרגלי ביידן ולא לרגלי הפוליטיקה הישראלית העלובה של יאיר לפיד את קומפני, ולכן בנימין נתניהו אתמול עושה את המהלך הנדרש בתוך ישיבת הפקידות הבכירה שבעצם במשך חודשים שלמים טרטרה את ישראל. כל הנושאים והנותנים מטעם עצמם והמדליפים מטעם עצמם, כל המערכת הפקידותית הזו פתאום הופתעה, אה, למדינת ישראל יש קווים. והקווים הם ברורים. והקווים אומרים אותם, כל עסקה תאפשר לישראל לחזור ולהילחם עד להסלגת כל מטרות המלחמה. מאוד פשוט. בעצם, אנחנו אומרים, אנחנו מודיעים באופן ברור, אומרת ישראל, שכל מיני תרגילים שעשיתם עם האמריקאים בחדרי חדרים, באמירות בעל פה לסיום המלחמה, כן, לא קיים. אמירה מאוד ברורה. מאוד מאוד ברורה. אומרים, עוד דבר, ציר פילדלפי כבר לא יהיה מה שנקרא בית בושת של העברת נשקים חופשית, ששם בצד המצרי אחד הילדים של הנשיא, ככה מדברים, נהיה מיליארדר ופתאום יש לנו... לא, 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 גם לא יהיה פה קיר אלקטרוני כזה או אחר. אין כניסה של אמל"ח מעזה לישראל. אה, יש נקז. קוראים לו בציר, ציר נצרים, הוא מנקז את המעבר בין הדרום לצפון. אה, אתם רוצים להעביר עכשיו מחבלים ואמל"ח ואמצעי לחימה מדרום הרצועה לצפון הרצועה כדי לסכן עוד פעם את אזרחי ישראל? לא, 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 לא יהיה. ואנחנו גם אומרים לכם, התשלום, עם כל הכאב על החיים, הוא יהיה גבוה יותר מאשר על התשלום. על גופות. אנחנו לא נקבל עסקה שבה אתם תהרגו לנו את האנשים, תשיבו לנו אותם כגופות ותקבלו עליהם מחיר של חיים. יש עוד דרך ארוכה, אבל זה בעצם העניין. וכל המדליפנים, ראיתי אצל האלה וויינט הם מערכת הביטחון, איש אחד, והוא, פה, פה מערכת הביטחון לוחצת. מערכת הביטחון צריכה להביא ולהתעסק בביטחון ולא בעסקת חטופים. צריך לשחרר את רונן בר מהעיסוק בציר פילדלפי. יש לי המון שאלות למה הוא עוסק עם זה מול המצרים. אין לזה שום משמעות. צריך לשחרר הביתה כבר מזמן את... עכשיו באמת ברח לי השם שלו. זה ההוא שמה... איך קוראים ל... לה... לא, איך קוראים לה... לנושא והנותן מטעם הצבא, האלוף איזה שטס. איך? ברח לי השם שלו, כנראה הוא לא מעניין. וכמובן צריך לשחרר. מה אמרת? שלום. אז, אז אותם צריך לשחרר, וגם את דדי ברנע. אז כל מה, כל מה שרציתם אה, לדעת על, אה, על העסקה, ניצן אלון, ניצן אלון, ניצן אלון, אותו צריך לשלוח הביתה. כבר, אבל תראו, אין הדלפות. אין הדלפות כבר, מהשם לא שם. אז קודם כל, כל מה שרציתם לדעת על העסקה, ישראל רוצה להחזיר את החטופים, חמאס קורס, חמאס בא אלינו אך ורק בגלל שאנחנו יושבים לו על הראש, בגלל שהוא יודע שאמריקה. ורונן בר, תשעה חודשים, אתה לא יודע איפה סינואר? תשעה חודשים, אתה לא יודע איפה החטופים? מה אתה הולך לדבר איתם על ציר פילדלפי? אז בבקשה, בבקשה, כל האמת על עסקת החטופים. אנחנו רוצים עסקה. אבל אנחנו נעשה את העסקה בתנאים שישראל תוכל לעשות אותם. אין מישהו יותר מאיתנו רוצה את הבנות חזרה הביתה, בראש ובראשונה, לפני כל דבר אחר, ואנחנו נעשה את כל מה שאפשר לכך. אז הרצוג, אתה לא יודע איפה אתה גר בעניין הזה של העסקה. יאיר לפיד, אתה בכלל. משחק, איך קוראים לזה בשכונה? פרה עיוורת, אתה בכלל לא יודע, אולי אתה מושך את האוזן. אז חברים, להירגע ולעשות שם אה, אה, בצורה הכי הכי ברורה.